הופה קרמל סטייל, קרמל סטייל. איזה יופי שכולכם הגעתם, וגם את המפגש הזה הפעם לא פספסתם. האוכל כבר מוכן וגם מוזיקה פה יש, בואו תיכנסו בלי להתבייש. אנחנו זן אחר, כל כך הרבה שנים ועוד בקשר. זן אחר, ולא שורפים את החברות הגשר. זן אחר, עוד ילדים בני 50 וזן אחר, זן אחר, שבן פה לוקח בת ובת לוקחת בן. מה שבטוח זה שאף פעם אי אפשר להזדקן, כי אנחנו אחרי שלישית הטיפולית העקשנית. הופה קרמל סטייל, הופ הופ הופ, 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 הופה קרמל סטייל. היי, כמו בסרט, הופ הופ הופ, הופה קרמל סטייל. היי, כמו בסרט, הופ הופ הופ, הופה קרמל סטייל. באספת כיתה הזאת אפשר לראות סרטים, לזלול סוכר ורוד, דביק אתם זוכרים? לזכור הורים של פעם שנכנסו ללב, אינפנטילים אך הלב אוהב. אנחנו זן אחר, כל כך הרבה שנים ועוד בקשר. זן אחר, ולא שורפים את החברות הגשר. זן אחר, עוד ילדים בני 50 וזן אחר, זן אחר, שבן פה לוקח בת ובת לוקחת בן. מה שבטוח זה שאף פעם אי אפשר להזדקן, כי אנחנו אחרי שלישית הטיפולית העקשנית. אבל תשעמם לי פה נו. הופה קרמל סטייל, הופ הופ הופ, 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 הופה קרמל סטייל. היי, כמו בסרט, הופ הופ הופ, הופה קרמל סטייל. היי, כמו בסרט, הופ הופ הופ, הופה קרמל סטייל. מי לא שר ומי זה לא רוקד, ומי זה לא שתה ופוחד להסתלבט. מי לא שר ומי זה לא רוקד, ומי זה לא שתה ופוחד להסתלבט. הופה קרמל סטייל. כמו בסרט, הופ הופ הופ, הופה קרמל סטייל.